אנשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל. אז ממש לאחרונה הגענו ל-17,000 מצבים ומצביות. והאמת שדיברתי על זה רק באינסטגרם, ואני חושבת שוואלה, אני צריכה לעשות הגרלה לכבוד זה. אז למה לא? אז תישארו עד סוף הסרטון כדי לזכות בהפתעה. אז היום אני אעשה לכם סרטון שאני אוהבת לעשות, וגם אתם אוהבים שאני עושה את הסרטונים האלה, שזה סקירת קופסת גלמבו החדשה ביולי, אני חושבת, כן? 2016. אוקיי, אז הכנסתי הכל לקופסה בחזרה שזה יראה כזה גלמרוס, אבל אני השתמשתי בכל המוצרים כי חשוב לי להגיד לכם את הדעה שלי על כל מוצר ומוצר. אוקיי, אז חנכן, אני אפתח בזה שלגלם גורו אין כרטיס שרשום בו את כל המוצרים שבתוך הקופסה, כי הם דוגלים באיכות הסביבה, מה שקצת מוזר ומצחיק, כי הם הביאו סוג של כרטיס כזה שרשום תודה שרכשת את הקופסה, למרות שהם שלחו לי אותה לסקירה, וגם עוד כרטיס של מותג שקוראים לו לסטר, שאתם כבר תראו בעצם. הם יכלו גם לשלב כרטיס עם כל המוצרים, במקום זה הם אוהבים לשלוח את זה במייל, לא הכי נוח. והם גם הביאו מלא עיתונים, יש פה כמה פשוט ליהנות, אז מקונים של אוכל, לא כזה, מה שקונים? טוב, זה נראה לי סתם קופונים, עוד אחד של שף, שווה גם גיליון עם אוכל, יש פה מוצרים חדשים באפריל, הם שלחו, כן, אוקיי. והם שלחו את לאישה, הם הביאו מלבידו קרם גוף אירומטרפי, אני אומרת את זה נכון? מזין ומגמיש את האור. השווי שלו זה 40 שקלים, ויש פה 60 מיל, שזה ממש מכובד לתיק נסיעות. מהתנסות שלי איתו, יש לו ריח מאלף, כאילו, אני לא יודעת, הנה רשום פה, פצ'ולי, וניל, וזה חמאת שיה ושעבת דבורים, וגם הוא מאוד מאוד קרמי כזה, מאוד לחוטי. מתאים לאנשים שיש להם אור יבש מאוד. בקיצור, אני מאוד אהבתי את זה, ואימא שלי גם, אז אימוש, בשבילך. הדבר הבא שהם הביאו, שהאמת זה לא מפתיע אותי, כי זה מוצר מושלם, יש לי גם אותו פה, כמו שאתם רואים, זה בעצם דריי שמפו של המיקה. הנה, פה יש לי את הגודל המלא, וזה גודל נסיעות. אני חושבת שזה ממש מגניב, כי אני יכולה לזרוק אותו ככה בתיק שלי. סקרתי את הדריי שמפו של המיקה בעבר, אין לי עוד מה לומר חוץ מזה שאני אוהבת אותך. תנסה לי. והוא גם עולה 40 שקלים. ויש לנו פה מגולדן רוז, עיפרון שפתיים מט. זה מספר 12, אז האמת שזה ממש על השפתיים שלי עכשיו. זה עולה 35 שקלים, הבעיה שלי איתו, אני אגיד לכם מה. הוא נמרח בקלילות, הוא פיגמנטי, אבל הוא לא עמיד, הוא נמרח מאוד מהר, ויורד מהשפתיים מהר אחרי ארוחה אחת. אבל הוא כן משאיר טיפה צבע, סוג של טינט כזה. והאמת שלא אהבתי את הצבע הזה על השפתיים שלי. פה זה נראה טיפה שונה, זה נראה יותר טבעי וכזה פחות ניודי, ועל השפתיים זה נראה... לא אהבתי. יש לזה גם ויטמין E, בגלל זה לא מייבש את השפתיים גם. אז יש לנו פה קרם פנים לאור רגיל של מומי קר. רשום שהקרם מכיל מרכיבים צמחיים ואורגניים. לכל האלה מכם שאוהבים אורגני. אז ברור שהשתמשתי בו, וממש אהבתי את הריח המתוק והעדין שלו. הוא נמרח סופר בקלילות, נספג בעור, והיצור הזה עולה 120 שקלים. לטעמי טיפה יקר, אבל הוא באמת טוב. המוצר הבא זה מסכה מתארת לפנים של מינוס 417, שזה בעצם מסכת בוץ, שיש לה קשרים לים המלח, ויש בזה גם ויטמינים, וזה בגודל מלא. לא הרגשתי שזה עשה הרבה לפנים שלי. זה לא שרף, שזה ממש מוזר, כי בדרך כלל כשאני משתמשת במסכות טובות, הן שורפות לי, וזה אומר שהן עושות את העבודה. היא סך הכל ניקתה לי את הפנים בצורה מאוד טובה, היא השאירה אותן חלקות, היא מתייבשת די מהר, היא לא מתקשה יותר מדי. היא קצת טיפשה לי את האור. אני לא בטוחה שהמסכה הזאת עשתה משהו מיוחד. יש לנו פה טיפול להצלת הציפורן CND, שזה אמור לטפח
את הסיפורן ולהחזיר אותה למראה יותר יפה. זו דוגמית קטנטונת, זה לא הגודל המלא. זה בעצם בגודל נסיעות, וזה עולה 15 שקלים, שוואלה, לדעתי זה שווה את זה. מחיר סבבה. אז בעצם זה אמור לשקם את הנזקים של הציפורניים שלכם. אתן שמות את זה על כל החלק שמסביב וגם על הציפורן עצמה, וזה נעשה על ידי ריכוז גבוה של קרטין. אז באמת מרחתי את זה על הציפורניים, זה הרגיש מאוד נעים ושמני כזה, אין לזה ריח טוב, וזה די מספג מהר כזה, אני לא יודעת להסביר. אוקיי, זה הכל. זה אפשר לזרוק. ויש פה הפתעה. יחד עם זה, גלם גורו שואלים אתכם, אתם רוצים קופסה רגילה, או אתם גם רוצים קופסה עם תיק של לסטר? אז הם בעצם מפתיעים אתכם. יש שם כל מיני סוגי תיקים, אתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים. אני בחרתי את התיק המהמם הזה, הוא מאוד קיצי, צהוב כזה. לא יודעת, ממש התאהבתי בו. יש לו גם רצועה, כי אני לא אוהבת תיקים גדולים מדי, אני אוהבת להכניס כמה דברים קטנים לתיק וזהו. יש לו גם כזה פונפון חמודי. לא פונפון, אבל לא משנה. יש לו שני תאים, ופה יש שני כיסים כאלה. כרגע יש לי ציוד בפנים, ולפה אני מכניסה נגיד איפור קטנטן. והתא השני שלנו, שגם פה יש תא קטן, שאפשר להכניס לפה, לא יודעת, הכנסתי את הארנק שלי. ממש עשיתי לכם מה בתיק שלי מהיר. תראו, הוא לא הכי איכותי בעולם, כי הוא די מתלכלך מהר. והשווי שלו זה 149 שקלים, אבל אם אתם קונים גם את הקופסה של גלמגורו, אז אתם מקבלים אותו בהנחה ממש מטורפת. אז אם אתם רוצים לראות עוד תיקים כאלה, אז תיכנסו לאתר של לסטר, יש להם תיקים ממש יפים, חלק יקרים, חלק זולים. יש להם ממש בכל המחירים. כמובן שזה דמוי אור, זה לא אמיתי, חס וחלילה, לא עלינו. אתם יודעים שאני נגד. בואו נספור כמה מוצרים. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 מוצרים ותיק. וזה אמור להיות ב-79 שקל, אלא אם כן אתם גם קונים את התיק, ואז זה טיפה יותר יקר. אז אם אתם רוצים לזכות בקופסה החדשה של גלמגורו ובתיק של לסטר, ביחד. כל מה שאתם צריכים לעשות, תרשמו בקופסת המידע, כאן למטה, כל כך חם היום. אז אני אסיים את הסרטון, ואני מקווה שיהיה לך יום נפלא. ביי.